עכשיו, העולם היום, שלום לך, מואב ורדי, שלום. שלום רינת, מה שלומך? נהדר. בכתבה הערב שאיתמר דיבר עליה, גם נדבר באמת על הדבר המטורף הזה של הפערים בינינו. 26 אנשים העשירים בעולם מחזיקים באותו הכסף, הוא כמעט 4 מיליארד העניים. לא יאמן. ועל זה בעצם אולי צריך לדבר. תודה רבה. הערב ב-8. והנה העולם היום, אנחנו מתחילים, הנה הכותרות. בפעם השנייה, בתוך פחות מחודש, איראן ניסתה הלילה לשגר לוויין לחלל. הטכנולוגיה היא אותה הטכנולוגיה באמצעותה ניתן לשגר טילים ראש קרב. מדוע איראנים מתאמצים כל כך להגיע לשם לחלל? ואיך קרה שמי שזיהה את השיגור הלילה הייתה דווקא חברה מסחרית שמחזיקה לוויינים רגילים בחלל? נאסא, סוכנות החלל האמריקנית, קובעת כי 2018 הייתה השנה הרביעית הכי חמה בכל ההיסטוריה. מאז המהפכה התעשייתית, הטמפרטורה הממוצעת בעולם עלתה במעלה שלמה. אז שרון וקסלר שלנו תהיה כאן כדי להכריע האם אנחנו בני אדם אחראים להתחממות הזו. אולי זה כדור הארץ שלנו שמתחמם ומתקרר לסירוגין בכלל בגלל השינויים על פני השמש. בבריטניה רוצים להרגיע את הילדים ולעזור להם להתמודד עם הליך ההתבגרות. אז עכשיו החליטו הרשויות להכניס בלמעלה מ-30 בתי ספר שיעורי מיינדפולנס, שיטת מודעות עצמית והתבוננות רוחנית שהולכת וצוברת תאוצה בעולם המערבי וגם כאן אצלנו כאן בארץ. האם מדובר בשינוי חיובי מול התחרותיות ותרבות הצריכה או רק בעוד טרנד של ניו אייג'? וגם ג'יימס בראון, זמר הסול האגדי, אחד מהמוזיקאים המשפיעים בהיסטוריה, מת מהתקף לב בשנת 2006, ככה לפחות חשבנו. אבל תחקיר ענק של CNN טוען לעדויות חדשות שמעלות את האפשרות שבראון נרצח על ידי האנשים שהקיפו אותו ודאגו להשתיק את השערוריות שפגעו בדימוי הכל כך חזק שלו, האלימות הקשה כלפי נשותיו, טענות למעשה אונס שביצע, ותשוקה אדירה לכלי נשק. ערב טוב, אנחנו פותחים במתיחות שהולכת ומחריפה מאוד בשעות האחרונות בין שתיים מהמדינות הגדולות והחשובות באירופה. שימו לב, צרפת מזהירה את איטליה שלא להתערב בענייניה הפנימיים, והערב פריז מחזירה את השגריר הצרפתי מרומא חזרה הביתה להתייעצויות. שלום יואב זהבי. שלום רב. על מה המהומה? למה הקרע? למה מה שנראה? כן. אוקיי, אז שם אנחנו רואים את לואיג'י די מאיו, שהוא סגן ראש ממשלת איטליה. האיש שמאחורינו בתמונה פה, סגן ראש ממשלת איטליה. סגן ראש ממשלת איטליה, נוסע השבוע ביום שלישי לצרפת, ונפגש עם שניים מראשי מחאת האפודים הצהובים. נזכיר, מחאת האפודים הצהובים, אלו שלא מסכימים עם המדיניות של, של, של הנשיא עמנואל מקרון. מה זה לא מסכימים? מבהירים את רחובות פריז. אירו סקפטים מתנגדים לאיחוד האירופי, מבהירים את רחובות פריז, ובצרפת יש מי שאומרים, הבחור הזה, דימה היום, מתערב בעניינים הפנימיים שלנו ומיישר קו עם אנשים שמנסים לכאורה לחתור תחת השלטון של הנשיא, מקרון. יש גם כאלה שאומרים שאולי זה חלק מניסיון שלו לקושש קולות לקראת הבחירות לפרלמנט האירופי שערכו במאי, אבל המשבר הזה בין צרפת לאיטליה, מואב, לא מתחיל עכשיו. תשמע מה אמר חברו הטוב, אפשר להגיד, של לואיג'י די מאיו, מתאו סלוויני, שר הפנים האיטלקי. אולי האיש החזק באיטליה. האיש החזק באיטליה, למרות שהוא שר הפנים, הוא מנהל, הוא בפועל מנהיג את איטליה. הנה מה שהוא אמר רק לאחרונה. Sono vicino con tutto il cuore con il mio lavoro al popolo francese. A milioni di donne e uomini che vivono in Francia, con un pessimo governo e con un pessimo presidente della Repubblica. Ovviamente la polemica non è coi popoli, coi cittadini, coi lavoratori, ma in questo caso è con Macron, che chiacchiera tanto e combina poco. Ma Zavi, בעצם יש פה סיפור של סלוויני, בעיקר די מאיו, מפלגת חמשת הכוכבים, שהיא מפלגה שצמחה על, על הרעיון האנטי-ממסדי. אנחנו נגד, כאילו טראמפיזם, אבל עוד יותר בשוליים. הם בשלטון והם ממשיכים להתנהג כמו אופוזיציה, והוא מבחינתו רוצה לייצא את המהפכה.
נכון. הוא אומר, המהפכה שלנו חצתה את האלפים לצרפת. הוא אומר, זו רוח חדשה שמנשבת מעל האלפים, ממש ככה. וממש נראה שהוא מיישר קו עם אותם מוחים בצרפת. ודיברת על אנטי-ממסדיות, עכשיו האנשים האלה הם הממסד. גם דמאיו, גם סלוויני, הם שולטים היום באיטליה. והמשבר הזה כולו החל בעצם ביוני האחרון, אז ספינת מאגרים ניסתה להיכנס לאיטליה, ואיטליה מאז שהממשלה הזו נבחרה, לפני פחות משנה זה היה, עומדת כחומה בצורה נגד המאגרים שמגיעים מאפריקה וממדינות אחרות, לא נותנת להם להיכנס. אז היה 630 מאגרים בספינה שנקראת אקווריוס, בסופו של דבר ספרד קלטה אותם, והצרפתים ביקרו בחריפות את, את האיסור הזה שאיטליה הטילה על המאגרים, ואמר שזה עניין מאוד מאוד לא מוסרי, ואז נפתח בעצם הצוהר הזה לבלגן שלם במסגרתו, שני החבר'ה האלו מאשימים את מקרון, שהוא צבוע, שצרפת לא קולטת מספיק מאגרים ביחס למדינות אירופאיות אחרות, וזה מה שקורה עכשיו. הנה תראה את הדברים שדימאיו אמר גם ממש לאחרונה. Io credo che sia tutto vero il fatto che la Francia è uno di quei paesi che stampando una moneta per 14 stati africani impedisce lo sviluppo di quegli stati africani e contribuisce alla partenza di profughi che poi muoiono nel Mediterraneo o arrivano sulle nostre coste. De Maio מאשים את הצרפתים בבעיות הגירה של אירופה, לא פחות. ממש ככה. מה אומרים בפריז? בפריז טיפה יותר מעונבים. מקרון אמר לפני כמה זמן שהוא מוכן לנהל את הדיאלוג שלו רק מול ראש הממשלה קונטה, שהוא סוג של בובה של שני החבר'ה האלה. הנה מה שאמרה לו מזמן שרת אירופה של צרפת. Là, vous savez, en France, on a une expression qui dit que ce qui est excessif est insignifiant. Et donc, quand des propos sont excessifs à la fois par leur ton et par leur nombre, ils deviennent insignifiants. Vous parlez de mesures de rétorsion. Ma réponse, c'est que notre intention n'est pas de jouer au concours de celui qui est le plus bête. ביטוי נוסף לאותו דפוס של הממשלה האיטלקית הנוכחית, סיפור מדורו, כל האיחוד האירופי מגנה את מדורו בעד האופוזיציונר גואדו, אנחנו מדברים על ונצואלה, איטליה היחידה שעוברת שורות. מדינות מערב אירופה משלבות ידיים, אומרות אנחנו הולכים עם גואדו בנושא הזה, אנחנו הולכים עם איש האופוזיציה בוונצואלה. איטליה אומרת, אנחנו לא מכירים בגואדו כנשיא המכהן היום של ונצואלה, הולכת ממש נגד העמדה של האיחוד האירופי, נגד העמדה של החברות שלה במערב אירופה. באמת איטליה פה איזשהו גורם מאוד אנטי-ממסדי, למרות ששני החבר'ה האלה אמרנו, מנהלים היום את הממסד האיטלקי. הפופוליזם זה כשאתה בשלטון, עדיין תתייחס לעצמך כאופוזיציה ואנטי-ממסדיות גם כשאתה חלק. זה מתחיל בארצות הברית, הוא עובר דרך ברזיל ומגיע גם לאירופה. יואב זהבי, תודה. תודה מאוד. אנחנו צריכים לעשות כבר עכשיו הפסקה אחת קצרצרה ואחרונה. אחריה נספר בין היתר על תחקיר חדש, אדיר ממדים, של רשת CNN, על אחד מהמוזיקאים הגדולים בהיסטוריה, ג'יימס בראון. עכשיו, 12 אנשים טוענים שהכוכב נרצח, לא מת מתקף לב, ודווקא בידי מקורביו. סיפור מרתק, העולם היום, שתי דקות, אנחנו חוזרים. הערב בפעם בשבוע אנחנו נדבר על איחוד אפשרי בשמאל, ועל אלדד יניב, ועל תנועת הליכוד שנפרדה מאורן חזן, ואורן חזן התבאס ונעלה ואמר, בסדר, לפחות אני לא זה שצריך ללכת להיבדק. הערב בעשר! התוכנית בחסות. לילה טוב. לילה טוב. מנדלבוים. בוים, בוים, מנדלבוים. מברני מנדלבוים. הבחירות לכנסת ה-21 קרבות. כדי שתוכלו להצביע במקום מגוריכם, זה הזמן לוודא כי הפרטים האישיים שלכם מעודכנים בפנקס הבוחרים. לבירור חייגו חינם למוקד הטלפוני. או שלחו את מספר תעודת הזהות שלכם, כולל ספרת הביקורת, ותאריך הנפקת תעודת הזהות במסרון. הפרטים שלכם אינם נכונים. תוכלו לעדכן אותם באתר רשות האוכלוסין וההגירה, עד ט' באדר א', 14 בפברואר. כל המידע באתר משרד הפנים. כבר הגשת לביטוח הלאומי תביעה לדמי אבטלה? מה, עד הסניף, לעלות לאוטובוס, ללכת ברחוב, להידרס על ידי קורקינט ממונה? איזה ללכת? תיכנס לאתר של ביטוח לאומי ותגיש את התביעה אונליין. איפה עד האתר? להדליק מחשב, לגלוש, לראות בנרים, בנרים, מה? בבקשה. מה? וגם הזמנתי לנו פיצה על הדרך. מה? רואי? תפתח, זאת הפיצה. איפה? עד לדלת, לעבור לעמידה. הביטוח הלאומי מרחיב את השירותים באינטרנט. אפשר להגיש תביעות לקצבאות אונליין במהירות ובפשטות, בלי להגיע לסניף. ביטוח לאומי אונליין. מתקתקים את זה. הערב במרדף, ארבעה מתמודדים תוססים ומלאי תקווה ינסו לשתף פעולה כדי לנצח את הצ'ייסר. האם התקווה שלהם תתגשם? בואו לגלות מיד אחרי החדשות. אתה חווה חוויה ענקית בדרך לחוויה.
וואי, לא יאומן. חג שמח! אחרי צבא, ראשון, 9:40. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. העולם היום חזרנו מכאן ועד 7, בלי שום הפסקות. עכשיו אנחנו רוצים לדבר על איראן. שימו לב, תמונות לוויין מהלילה מעידות כנראה כי איראן שיגרה ביממה האחרונה לוויין לחלל, וזו כבר הפעם השנייה בתוך חודש שבטהרן מנסים לבצע שיגור כזה. מדוע האיראנים להוטים לצאת מהאטמוספירה ולמה זה מטריד כל כך את המערב? איתנו זאב שפירא, חוקר חלל וביטחון לאומי בסטנדרט יובל נאמן למדע, טכנולוגיה וביטחון. שלום, תודה שבאת. שלום, תודה על האירוח. צילומי לוויין מעידים שזה קורה. האיראנים אומרים כמובן, זה רק למטרות מדע וחקר אזרחי. והאמריקנים בעצם אומרים, לא רק שזה הפרה סנקציות, אלא זה בעצם הסוואה לתוכנית צבאית של טילים בליסטיים, אותה טכנולוגיה. איך אתה רואה את זה? אז קודם כל נכון, יש עדויות על שיגורים שאנחנו מקבלים מגורמים מסחריים שמצלמים את הצילומים האלה, ומשם אנחנו מקבלים, כלומר זה לא משהו שמתקבל מאיזשהו גורם אמריקאי או גורם איראני, זה גורם מסחרי שהוא, כלומר, לא תלוי, ובאמת הם מעידים על איזשהו ניסוי שבוצע. מה אני מאמין, מה לא מאמין, אלה דברים שבאמת קשה לומר, כיוון שאנחנו לא גורמים מוסכים מודיעיניים. בוא נלך אחרת, למה האיראנים כל כך להוטים להגיע לחלל? אז ישנן מספר סיבות, מספר סיבות טובות להגיע לחלל. האחת, יוקרה, מדינה שמגיעה לחלל זו מדינה מוצלחת, זה מסמן משהו לחברה, למדינה, הנה הגענו, כולם זוכרים את מרוץ החלל שהיה בין ארצות הברית לרוסיה, הוא לא היה רק צבאי, הוא היה אזרחי גם, איזו מדינה חזקה יותר, ממש מעין ניצחון בתוך המלחמה הקרה. אז יוקרה זה דבר חשוב. זה איזשהו הישג טכנולוגי שיכול לפתוח את הדרך להישגים מתקדמים יותר בעתיד, שיגור לבנים מתקדמים יותר, לבני תקשורת, תצפית, לבני ריגול, לבני ניווט. אז זה איזשהו הישג התחלתי ראשוני. כלומר, זה אפילו במלחמה על דימוי ההצלחה והכישלון מול ארצות הברית, שאומרת, אנחנו נטיל עליכם סנקציות ואנחנו נכופף אתכם, הנה, אנחנו מצליחים לשגר לוויינים לחלל. זה אפילו ברמות ה... דימוי הניצחון. נכון, זו אולי אפילו סיבה שלישית. יש פה איזה אלמנט של אצבע בעין. הנה, אנחנו, יש סנקציות, יש מהלכים נגדנו, למרות שאנחנו חוזרים ואומרים שאנחנו פנינו לשלום. כן. למרות הסנקציות, אנחנו נמשיך לעבוד וכיווננו לשלום, והנה זה אחד הניסויים שאנחנו מבצעים. דיברנו שזה הניסוי השני בתוך פחות מחודש. הניסוי הראשון נכשל, ולא רק שנכשל, אלא האיראנים אפילו הודיעו על הניסוי הזה, אבל לא הודו ממש בכישלון. הנה שר התקשורת האיראני. دروغ میگن که ایران اهداف ماهواره ایش اهداف موشکیه. اینو خود مؤسسات بین المللی خودشون اعلام کردن. مؤسسات مرجع بین المللی اومدن آنالیز کردن. دو مرجع بین المللی گزارش دادن که برنامه فضایی ایران یک برنامه صلح‌آمیزه. یک هدف پوششی برای موضوعات دیگه ای نیست. پیام رو یک شکست ندیدیم. پیام یک موفقیت کامل بود. تیم با جدیت شروع کرده انشالله ظرف 3 سال آینده همون تیم پیام ماهواره‌ای با 40 برابر دقت کنونی تحویل ما میده. האיראנים מנסים לשגר לוויינים לחלל משהו כמו משנת 2008, כלומר סדר גודל של עשור, ולא מצליחים. זה כישלון טכנולוגי? קודם כל אתה כן, היו הצלחות. אם כי הצלחות קטנות, הצלחות הן כמו שיגור לוויין קטן שמטרתו רק לבצע איזשהו ניסוי טכנולוגי, ואכן אחרי חודש בערך הוא נופל חזרה על כדור הארץ, ולכן נכון, אבל זה הצלחה גדולה. בתמונה הגדולה, ברצון לשגר משהו בהחלט, שיעשה בהחלט. דימוי של הצלחה עולמית, הם עוד לא שם. מעל עשור התוכנית חלל שלהם לא הצליחה עדיין להשיג איזשהו הישג שניתן להראות, ולכן גם אפשר לזהות פה איזושהי רטוריקה שנועדה אולי למזער נזקים, לומר כן, אגב גם זו רטוריקה שבדרך כלל אנחנו לא שומעים, הודעה במעין כישלון, לפחות מהתקשורת שלהם הרעיון היה קצת יותר, היה פחות החלטי, אבל בתקשורת יצאה הודעה שאכן הניסוי לא הצליח, אם כי הם תמיד מכינים הלאה את הקרקע לניסוי הבא כבר. עכשיו בוא נחזור באמת לחששות במערב, עד כמה היכולת הטכנולוגית הזאת של שיגור לוויין לחלל יכולה לשמש גם למטרה אחרת של רכישת יכולת של שיגור טילים בליסטיים שיכולים להגיע מישראל עד אירופה ואפילו רחוק יותר. אז היכולת הטכנית אכן בנויה על אותו בסיס. למעשה,
המשגרים של האיראן שפיתחו גם הישן וגם הגרסה החדשה שנוסתה לאחרונה, מבוססים על טילים בליסטיים למעשה, שיהאב. אחד מהם השיהאב, אחד טיל שנרכש ביחד עם צפון קוריאה. צפון קוריאה, כמו שידוע לנו, יש לה יכולת גרעינית ויכולת טילים בליסטיים, כך שחששות מבוססים. עם זאת, אין ספק שלמשימה הספציפית של שיגור לחלל, יש אלמנטים מסוימים שנועדו אך ורק לשיגור לחלל, שלא מתאימים לשיגור לוויינים, שיגור טילים בליסטיים, סליחה, בין יבשתיים, כמו זמן הכנה, תדלוק, שקיפות מאוד גבוהה. לא מה שאתה היית רוצה, כמו מדינה שמנסה להחביא פרויקט צבאי, כל הדברים האלה. ולכן, יש מקום לחשש, כיוון שיש איזשהו אלמנט של דו-תכליתיות, אבל לפחות במקרה הזה אני מעריך שמדובר באמת על איזשהו... אבל זה לא שאם הם יצליחו לרכוש יכולת מוכחת, אמיתית, של שיגור לוויינים לחלל, זה אומר שיש בידיהם יכולת משמעותית מאוד לשגר טילים בליסטיים עם ראשי קרב לכל מדינה שהם ירצו? האחד לא מעיד בהכרח על השני. לא מעיד. יש ממשק בין הדברים, יש מתאם. כלומר, יכולת טכנולוגית מאוד מפותחת להביא לוויין לחלל, זה אומר שיש לך טיל שיכול... נכון. באמת עצוב להגיע עד החלל, ואם הוא יכול להגיע עד לשם, בהחלט יכול גם לצאת את דרכו שם ולהגיע בסופו למטרה אחרת ולהפיל עצמו. בהחלט יש מתאם, אך זה לא אומר שהדברים... בינתיים, בטהרן שותקים, אחרי מה שנדמה כשיגור נוסף הלילה, זאב שפירא, המון תודה על השיחה הזו. תודה רבה. נרחיב את המבט למבט גלובלי, המסע היומי שלנו מסביב לעולם, 120 שניות, הנה. سيره رقم 6 ثانيه تكون بنقابه التدعيميه جماعه العمل التعليمي الثانوي اهم مطالب هي مطالب الاصلاح التربوي والتقاعد المبكر للاساتذه rimboccarsi le maniche e lavorare come abbiamo fatto noi sin dall'inizio, non appena sin dal 14 agosto, dal pomeriggio, quando ci siamo resi conto della tragedia, quello che ha fatto tutta la città. Pretty lucky to be alive. I'm cold. I'm scared. I just completed my big solo mission. मैं ट्रक की खूबसूरती देख रहा था कितना खूबसूरत ट्रक बनाया है कितना पेंटर ने खूबसूरत काम किया है इस पे तस्वीरें वगैरह बनाई हैं आवाम खुश होती है देख के Začal to někdy před v roce 2013, kdy kluci tady kousek dál pracovali a chodili kolem té díry a zjistili, že tady přes zimu natékají sami ledy jako přírodou. Jo. It's really vital that we go literally out there and see, for example, how our coral reefs are affected by all these CO2 emissions and which causes acidification and essentially causes the destruction of coral reefs. בואו נדבר רגע על העתיד של כולנו. סוכנות החלל האמריקנית נאסא קובעת כי 2018 הייתה השנה הרביעית הכי חמה בהיסטוריה. מה המשמעות של הנתון הזה לגבי עתיד האקלים בכדור שלנו? והאם אנחנו בני אדם אלו שאחראים לכך? ואולי זו בכלל השמש. הבאנו שופטת. שלום שרון וקסלר. לא יודעת אם אני ברמה של שופטת, אבל בואו נשים את הדברים על השולחן. בואו נדבר קודם כל על הנתונים. מה נאסא אומרת? נאסא אומרת, כמו שאמרת, שזו השנה הרביעית החמה ביותר שנמדדה מאז שהחלו המדידות, שזה לאורך הרבה מאוד שנים. בכלל הם אומרים שמאז המהפכה התעשייתית עד היום כבר עלינו במעלה, אם אתה זוכר את דוח האום, שהיה לפני חודשים ספורים, שגם אתה הרבית לדבר עליו, אמרו שנקודת העל חזור היא ברגע שנעלה מעלה וחצי. אז מעלה אחת כבר הלכה לאיבוד, ועכשיו נותרה חצי מעלה. בוא נראה את הגרף הזה של השנים הכי חמות. 2018 באמת... רביעית. אבל תראה, הכל בטווח של השנים האחרונות, מ-1998 עד היום למעשה, זה השנים החמות ביותר. מדובר פה בעשר השנים החמות ביותר שנמדדו בטווח הזמן הזה. תכף נדבר על המשמעויות והסיבות. בואו נראה קודם כל את התירוץ של דונלד טראמפ, להגיד בעצם, איפה זה לא רציני. תראי מה קרה בשיקגו, ממש עכשיו, שאנשים אומרים, רגע, איך התחממות גלובלית עם מה שאנחנו רואים עכשיו?
People in the Dakotas and northern Minnesota saw wind chills plummet to minus 50. That's colder than the top of Mount Everest. Colder than Antarctica, Siberia, and Mount Everest. It will be colder in Chicago than it is in Antarctica or Alaska or the North Pole. Combined. Believe it or not, at times it's actually colder in some parts of the country than the surface of Mars. וקסלר, תעני לטראמפ. הוא כמובן ישר אמר, תראו לי אותה, איפה ההתחממות הגלובלית שצריך אותה? הרעיון של ההתחממות הגלובלית, שהיא משנה את האקלים על פני כל הכדור לכאן ולכאן, גם למזג אוויר קיצוני של קור, כמו שראינו עכשיו, כי מזג אוויר פולרי הרבה פעמים הגיע לארצות הברית, בשנים האחרונות הוא מגיע לעתים תכופות יותר, והפעם באמת הגיעו לקור קיצוני שלא נרשם כמוהו. רק איך זה מתיישב עם זה שאת אומרת שבסופו של דבר, בממוצע, כדור הארץ התחמם במעלה שלמה מאז המהפכה התעשית. איך זה מתיישב עם קור כל כך קיצוני? רק נסביר. ברגע שהאוויר יותר חם, הוא יכול להכיל יותר עדי מים. ברגע שהוא יכול להכיל יותר עדי מים, זה אומר שיש יותר גשם, יש יותר משקעים, ואז סופות ההוריקן הופכות להיות יותר עוצמתיות, ואז השיטפונות שאנחנו רואים מכסים כפרים שלמים, ואז גם הקור הופך להיות יותר קיצוני, אבל הצד השני של המטבע הזה, שמצד אחד יותר מים, אבל מצד שני, בגלל שהוא יכול להכיל יותר מים, יש יותר התייבשות, יותר התאיידות בהרבה מאוד מקומות, ואז יש בצורת באזורים אחרים, כמו שאנחנו רואים באוסטרליה, כמו שאנחנו רואים בקליפורניה, ואז שריפות ענק, כמו שהיה בקיץ האחרון. בוא נראה באמת את מי שסובלים ממש עכשיו, בחצי הכדור הדרומי, כן. מהחום הנורא הזה, אוסטרליה, ממש בשבועות האחרונים. Could have 15, 20 dams going dry at once. All the animals, all the wildlife, kangaroos, emus, plus our cattle and anything else are too weak to survive and you have to shoot them all. And that's a very bad scene that you'll never forget. זה ממש כמו שראינו את דובי הקוטב, אם אתה זוכר, לפני כחצי שנה, ולפני כן זה תמונות שפשוט... חושים. כן. קובעים ברעב, זה תמונות שקשה לראות אותם, איך הם מסתובבים, והקרחונים נמלטים מתחת לרגליים שלהם, והם פשוט מתים ממש כמו הסיפור של הקנגרו. עכשיו, בעצם העמדה המקובלת היא שבאמת יש התחממות ליניארית. קודם כל, אם 2018 היא הרביעית, אז זה כבר לא ליניארית, כי יש קודמות לה שהיו חמות ממנה. ושנית, יש כאלה שאומרים שזה כמו סינוס, זה בא והולך, זה מחזורי, היו תקופות קרות, היו תקופות חמות, עכשיו אנחנו בתקופה חמה, ואולי זה יירגע. אז בוא נסביר את החלק הראשון שדיברת, על 2018, שהיא הרביעית הכי חמה ולא הכי חמה. זה אומר שהמגמה היא של התחממות. זה לא כל שנה חמה יותר מהשנה שקדמה לה, וגם אם מסתכלים על מה שקורה בארץ, רואים שהגרף, באופן כללי, הנטייה שלו היא כל הזמן לעלות. ומה ההסבר האלטרנטיבי לאלה שטוענים שזה לא ענק? האלטרנטיבי, קודם כל, נגיד שזה רק 3% מהחוקרים, אוקיי? זה ממש קמצוץ, אבל טראמפ נאחז בהם, כמובן, מטענותיו שלו והאינטרסים הכלכליים שלו. אבל יש קמצוץ של חוקרים, שביניהם גם פרופסור ידוע כאן באוניברסיטה העברית, פרופסור ניר שווי, שהם טוענים טענה מאוד מעניינת. הם אומרים, יש פה גורם שהוא חזק מאיתנו, חזק ממך, ממני, מכולנו, וזוהי השמש. עכשיו, אם אתה מסתכל על השמש, ואתה רואה את ההתפרצויות האדירות האלה על השמש, אין ספק שיש לה עוצמה אדירה. אנחנו כולנו סובבים סביבה, כל המערכת שלנו. מה אנחנו רואים בעצם? מה זה הדמיה הזו? זה ההתפרצויות שיש על פני השמש, התפרצויות סולריות שמתרחשות שם לעתים קרובות. עכשיו, לשמש יש את העניינים שלה, שהיא כל הזמן... כל 11 שנה הכתבים שלה משתנים, ואז ההתפרצויות שלה משתנות, אבל באופן כללי, אם מסתכלים על מה, זה מה שטוען למשל פרופסור ניר שביב, אם מסתכלים במהלך ההיסטוריה, על הגלים הטבעיים האלה שקיימים, כי אם אנחנו מסתכלים גם על ההיסטוריה שאנחנו יודעים, ימי הביניים היו חמים לפחות כמו עכשיו, אחרי זה התחיל עידן הקרח הקטן, במאה ה-16, 17, 18, שאנחנו יודעים שהטמפרטורות שם היו נמוכות במיוחד, אז אתה רואה שיש את הדבר הזה, יש את המעגליות הזאת, שלא שאנחנו הולכים לתקופת הדינוזאורים. מה 97% האחרים של המדענים אומרים כדי לסתור את טענת המחזוריות וההשפעה של השמש? אז הם אומרים, נכון, זה נכון מה שקורה לגבי השמש, אבל עכשיו ההתחממות היא יותר קיצונית, וזה בגלל מה שאנחנו עושים. אז אולי נצא מהשיחה הזאת עם שתי מסקנות. האחת, אנחנו לא יודעים מה יהיה עוד 50 שנה, כלומר כל אחת יכול לבוא ולהגיד לנו, עד שלא נגיע לשם לא נדע. כן חשוב שנשמור על הכדור מסיבותינו אנו, אנחנו רוצים לשמור את האוויר נקי, גם אם אנחנו שייכים לטראמפ, כדאי שנתייחס בכבוד למה שקורה כאן, וסביר להניח באמת שזה שילוב של שני הדברים, גם מה שאנחנו יוצרים וגם מה שנוצר פה באופן טבעי על פני הכדור. כך או כך, השנה הרביעית החמה ביותר בהיסטוריה הייתה השנה האחרונה. שרון וקסלר, כיף שבא, תודה. עונג הוא שלי, תודה. עכשיו בואו נדבר על בריטניה, ולא, לא על הברקסיט. שימו לב, הממשלה הבריטית החליטה להכניס לתוכנית הלימודים בבתי הספר שיעורי מיינדפולנס.
תרגום כזה לעברית, הקשבה לעצמך ולסביבה, בוא נגיד, או אולי בעצם מדיטציה. אז האם הבריטים גילו את הפתרון לתרבות האלימה ותרבות התחרות שלנו, או שזו עוד אופנה חולפת של רוחניות הכובשת את המערב? ואיתנו דוקטור רוני ברגר, המרכז לחינוך קשוב ואכפתי באוניברסיטת תל אביב. יש מרכז כזה? שלום דוקטור ברגר. יש מרכז כזה, אכן. שלום. טוב מואב. 380 בתי ספר בבריטניה מחליטים להכניס את זה בהוראת הממשלה לפיילוט של כמה שנים. Mm-hmm. מה זה בדיוק אומר מיינדפולנס, לימודי מיינדפולנס? איך זה נראה בפרקטיקה? לימוד מיינדפולנס זה היכולת להפנות את הקשב באופן רצוני. זה חינוך מנטלי בצורה מסוימת. זה תפיסה שיש לה מסורת ארוכה של 2600 שנה מהגישה הבודיסטית, אבל זה לא נו אייג' רק, וזה לא מסורת בודיסטית, זה גם תהליך בשנים, בעשרות שנים האחרונות, אנחנו מוצאים שיש לו אפקט מאוד משמעותי על יכולת הקשב ועל תפקוד המוח. ולכן אני חושב, בגלל שהמצב הוא כזה, שרמת הפגיעות הנפשית שמצאו אצל נערים וילדים, חרדה, דיכאון, אולי גם בגלל העולם החדש והתובעני והמסכים שיוצרים בעיות של קשב, הם החליטו להביא את זה כשיעור. אוקיי, אז בעצם אנחנו מדברים על שיעור יומי, שבועי, לא משנה, שמה עושים בו? מה שעושים בו זה מתרגלים מנטלית את הקשב, והתרגול של הקשב יכול להיות על ידי תרגול חיצוני למשהו חיצוני, או תרגול לציר הנשימה והגוף, שבו אתה מפנה את הקשב בצורה רצונית, וכשיש הסחות של מחשבות, של רגשות, של כל מיני דברים אחרים שמפריעים להיות בכאן ועכשיו, אתה מחזיר את הקשב בצורה רצונית ומתמקד במה שקורה. בוא נראה. כולנו, כן, כן. תכף נמשיך, אתה יודע מה? בוא נראה שנייה דוגמה מהשטח, הילדים, ילדים צעירים, בית ספר יסודי בבריטניה, שמתנסים בשיטה הזו, מדווחים על התוצאות. בהחלט. It helps people relax, and it's helped me relax. And it's made me feel a lot more comfortable in the environment I am. Like if I'm nervous or like anxious about something or worry, I can just say like, take the three breaths and kind of just like know I have enough time to calm down and everything and do what I need to do. I think it's going to help our class because we're pretty noisy. לא בריטים, לניו זילנדים בניסוי דומה. דוקטור ברגר, מה זה שונה פשוט ממדיטציה? כמו שאנחנו מכירים מדיטציה סביבנו? יש שתי סוגי של מדיטציה. יש מדיטציה של קשב פתוח, שאתה מתמקד בנשימה, ומה שבא מבחינת המודעות זה מה שבא. יש מדיטציה שהכיוון שלה הוא ליצור יותר איכויות מיטיבות, ואתה מזמין ילדים או מבוגרים לחשוב על מקום בטוח, על דמות מיטיבה, כדי ליצור אווירה נעימה. מה שרשוב להדגיש אבל, וזה באמת מהותי, שהתהליך הזה הוא לא תהליך נו אייג'י, הוא לא תהליך רוחני רק, הוא גם תהליך שמשנה את הקשב, ויש לזה השלכות על מבנה המוח. אנחנו רואים שינויים לא רק בתפקוד המוח, אלא בסטרוקטורה, במבנים של המוח. נוירונים שיורים ויוצרים סיבים באזורים מסוימים של המוח, שגורמים יותר לויסות רגשי. ויסות רגשי זה היכולת להתמודד עם רגשות עצמותיים, ואיכשהו להניח להם, להרגיע אותם. זה נורא חשוב, כי בשלב מסוים, חלק מהבעיות של נוער ושל ילדים, זה תגובתיות יתר, זה פעולה אימפולסיבית. אנחנו קוראים בזה הטייס האוטומטי. הדרך שלך לתרגל את המוח כדי שלא יפעל באופן אוטומטי, לקחת נשימה ולפעול בצורה יותר מושכלת, זה חלק ממה שאנחנו עושים. בוא נראה דברים שאומרים תיכוניסטים, שהשתתפו בסוג של תוכנית כזה, בארצות הברית, בגיל יותר מאוחר, מה הם מדווחים שזה עושה? Awareness to who I really am and how I matter. Finding balance. It really feels like a place where you can be yourself. We can be authentic. Feel safe. Safe? You learn these tips for life skills that actually bring you together and interweave with everyone else. Being able to share. Direct my attention and stay present. I can break my fear. I now know how to turn my attention to my breath, calm myself down. I knew that I could help myself. דוקטור ברגר, השאלה אם זה לא טיפה בים. זאת אומרת, בתוך אווירה, אקלים, שמחנכת אותם ילדים להישגיות, לתחרותיות, להצלחה, לחומריות, לציונים, האם זה יכול לשנות משהו כשהאקלים הוא אקלים מאוד מסוים?
אז בוא אני אומר לך ככה, אנחנו כשעושים את זה בארץ, גם בגנים, אני מדבר על טרום חובה וחובה, וגם בבתי ספר, אנחנו לא עושים את זה על ידי שיעור פרטי. במרכז לחינוך קשוב ואכפתי, מה שאנחנו עושים, זה אנחנו מלמדים את המורים לעבוד באופן קבוע ויומי. זה לא כל השיעור, אנחנו נותנים זמן גם לחמישה יחידות מתמטיקה וגם לגיאוגרפיה. לא, אני שואל על האפקטיביות של זה, כשזה בתוך סביבה שבסוף מגדלת אותך, לרצות להצליח על חשבון האחר, לרצות להשיג ציון יותר טוב מהאחר, לעשות את זה יותר כסף. אז זה מה שאני מנסה להגיד, המדיטציה עצמה, מה שעוזר, המדיטציה עצמה לא רק הופכת אותך ליותר קשוב, אלא גם יותר אכפתי. זאת אומרת, אנחנו עובדים גם על חמלה. חמלה במובן של להיות אכפתי וקשוב לא רק לעצמך, אלא גם לאחר. במובן הזה, התוכנית שאנחנו עושים בארץ קצת יותר רחבה, אני גם לא מאמין בתוכנית שנותנת שיעור חד פעמי. זה חשוב, זה משמעותי, אבל כשיש שפה בית ספרית שבה מורים משתתפים, שבה מורים מתרגלים בעצמם, כמו שאנחנו עושים בבתי הספר, זה מביא את השינוי. ואני אגיד לך, אנחנו רואים את זה וגם עשינו מחקר בארץ. רק בשניות, כי זמננו תם. כן, כן. אז ראינו שינויים מאוד משמעותיים ברמת הקשב, בציונים, בקשיבות של ילדים, וביכולת שלהם לא רק לשנות את העמדות כלפי האחר מבחינת סטריאוטיפיזציה ודעות קדומות, אלא גם ליצור אקלים כיתתי יותר משתף פעולה ויותר אמפתי. ובבריטניה זה כבר חלק ממערכת הלימודים הפורמלי, דוקטור רוני ברגר. המון המון תודה. ואני מקווה שגם אצלנו זה יהיה בקרוב. תודה. תודה לך. עכשיו למשהו הרבה יותר קרוב, אולי גם הרבה יותר ארצי. רואי קייס כבר פה, ברשת של השכן. שלום אהב. שלום ידידי, מה קורה? בסדר. אנחנו מתחילים מהשכנה, הממש קרובה, ירדן. נכון. אני זוכר שבא מישהו למלך ואמר, אני צריך עבודה, והיה מחאה על זה שיש המון אסירים בכלא. וואלה. כן, אז תשמע, אז המלך פרסם השבוע, אישר באופן רשמי את חוק החנינה הכללית. אחרי אין ספור דיונים בפרלמנט, חוק שלמעשה אמור להוציא מבתי הכלא אלפי אסירים. אלפי אסירים בעבירות קלות, עבירות תנועה, עבירות שקשורות לעניינים פיננסיים, אבל לא שחיתות גדולה. וכבר השבוע מאות אסירים יצאו מבתי הכלא. בואו נצפה בקרובי המשפחה המאושרים שלהם וגם במנהל אחד מבתי הכלא. הנה. واشكر الملك عبد الله اللي يطلع العفو يا ربي ويطلع كل المساجين كلهم يا الله ويوفقه انه الهدف منه هو التسامح والعفو والصفح بين الناس وفتح صفحه جديده للجميع المخطئين ويبدا ان شاء الله مرحله جديده من حياته نرجو الله له التوفيق فيها يعيش جلاله الملك المعظم يعيش جلاله الملك المعظم يعيش جلاله الملك المعظم يعيش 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 מה הקריטריון? מי משתחרר מי לא? אז כמו שאמרתי, אנשים, יש כל מיני קריטריון שקשורים לחומרת העבירה, עבירות תנועה, עבירות שקשורות בכל מיני, נגיד, תשלומים שלא שילמת. זאת אומרת, לא רצח, אונס, גניבה, כן. דברים כאלה. הפעם האחרונה שזה קרה הייתה ב-2011. מה קרה ב-2011? אביב הערבי. אז המלך מנסה כאן למעשה לשכך את הזעם הציבורי על המצב הכלכלי. בהקשר הזה מעניין לראות מה יהיה עם אותם אלפי אסירים שיוצאים מבתי הכלא, האם יהיה להם מקומות עבודה, אם יהיה מרכזי שיקום. בהקשר הזה אני רוצה להראות לך ולצופים, השבוע באמת סצנה שמראה את המצב בירדן, אזרח ירדני פורץ לפרלמנט, מנסה להגיע לראש הממשלה, ומנסה להגיד לו, תמצא לי עבודה, בוא נצפה. ואין לי שבאב שורטה. לא שמח. תנתדרו חארג אל קובה, יא שב. כולה בוסטה, כולה בוסטה. כולה בוסטה. בוא נעבור מכאן לאלג'יריה, ושם המאבק על הדת. נכון. או על האופן שבו הדת תהיה מתורגמת בחיי נכון. האזרח. לא בפעם הראשונה שרת החינוך האלג'יריאן מעוררת סערה, אחרי שלמעשה היא תמכה בהחלטה של בית ספר באלג'יריה בצרפת, להדיח תלמידה שהיא קיימה את התפילה בתוך המתחם של בית הספר. בוא נראה מה היא אומרת על ההחלטה הזאת, ואיך זה משליך על מה שקורה באלג'יריה. הנה. تلاميذ لما يمشوا المؤسسه التربويه يمشوا باش يقراو يمشوا باش يتعلموا كأب لما تبعت وليدك او بنتك لماذا احنا نظنوا بلي هذه الممارسه تندار في الدار في المنزل ولما يروحوا للمدرسه الدور المدرسه وهي تعليم وتعلم איך הגיבה לציבור באלג'יריה? בזעם רב, צריך להגיד שהיא גם השרה הזאת התפרסמה שימצא אחרי שהיא הורידה את הביסמילה בשם אללה הרחמן והרחום מספרי הלימוד באלג'יריה, ולכן הציבור הגיב בזעם, ושוב ראה, זה חיזק את התדמיתה כאויבת האסלאם גם באלג'יריה ומחוץ לה. בוא נראה את התגובות גם בעולם הערבי וגם באלג'יריה. הנה. وهل هناك سلوك تعليمي اهم واروع من الصلاه سياده الوزيره وهل هناك ما يضبط ويحسن ويهذب شخصيه الانسان اكثر من الصلاه وانا من هنا بادعو الطلاب والمعلمين في كل المدارس
حتى نغيظ هذه الوزيرة المجرمة. وسيرد عليك تلاميذي الأعزاء، الصلاة ليست ممارسة، صلاتي هي צריך להגיד שזה התפרש כהחלטה ממשלתית, אבל שר הקדשי אמר שאין החלטה כזאת, אבל היא עומדת בעמדתה, וזה בהחלט היא מייצגת באמת מיעוט מבוטל? אפשר להגיד, היא לא מייצגת, אני לא חושב שהיא מייצגת את האור, בסך הכל אנחנו מדברים במדינה האסלאמית. סעודיה לסיום? כן, בוא נראה באמת קטע מדהים מסעודיה, מגיש בטלוויזיה המצרית, עלתה לשיחה איזושהי מאזינה, צופה, שרצתה לדבר קצת, ובוא תראה איך הוא הגיב, אחרי שהיא בסך הכל אמרה לאורח, אני רוצה שאתה תהיה מאושר, נראה. الدوسري تفضلي ايش الكلام اللي توصلين لفه الدوسري اقول له الله يسعدك ويوفقك ما نقبل هذا لا لا دقيقه اولا اقطع الاتصال مخرجنا اقطع الاتصال مخرجنا اقطع الاتصال ايش الجراءه وايش قله الحياه احيانا في بعض الناس اللي يسمح لنفسه انه يطلع بالشكل هذا ترى هي الدعاء جيد دعت لا هي تقول الله يسعدك وما الله يسعدك احنا هو دعاء لا على كل حال هي احمد مالكي هو الشطران هو راى اذا كيف فليرتوت شيء ها اوتا صوفا يفليرتت ايتو ده هو ما شو عمر يفليرتت ده لو مكوبال وزورر امون زامبر شو تخبل لو دفكه ما شو كمر لو لو على نجد الصوفا الا على الشطران ده كلما اخ انت عمر شو ده فليرتوت على يوسيدك ده ما شو شو عمرين كمر شيء يسف لك اوش ويخل كامبين برشتات الخبراتيه نجد الشطران ده جام جيخوخ وجام اخا بقوت زوت عروت شو هو ود اخليت لفتر اوتو كلما هو وشام ويرد مع מסך. פמיניסטי. כן. לא? מתקדמים קצת. מתקדמים קצת. קייסיק, תודה. תודה. שבת שלום. שבת שלום. שימו לב, אחד מכל חמישה אמריקנים סובל ממוגבלות גופנית, ואחד האתגרים הפחות מדוברים של הקבוצה הזו, היא איך למצוא בגדים שאפשר ללבוש לבד, ושגם ייראו טוב. אז קבוצה של סטודנטים לעיצוב מניו יורק החליטו לעצב בגדים בשביל מי שעולם האופנה לא ממש סופר אותם. את הכתבה של רשת PBS נשדר במוצאי שבת ברואים עולם. הנה קטע. As the summer went on, Ada Stewart's outfit slowly took shape. The team tested different types of pleats for the pants and devised a pulley system that will gather up the pants for her, making it easier to get her feet in. Nice and warm. Look at them pockets. Ada's hands get cold, so the team placed the pockets on her lap where her hands naturally lay. She told her team she wanted to get rid of her wheelchair one day, so they developed sensors that light up to remind her when it's time to exercise and give her feedback during the workout. I love it. I love it. In 2016, Tommy Hilfiger became the first major fashion designer to launch a line for people with disabilities. He says for him, it's personal. I learned through having children with special needs that autistic children sometimes don't necessarily have the dexterity to button buttons and zipper zippers, and we are very well aware of the fact that wearing something great affects your self-esteem. What is great about this is you don't have to worry about buttoning the button. You don't have to worry about zipping the zipper, magnet, and Velcro. עכשיו בואו נדבר על תעלומת פשע אמיתי, אבל עם איש כל כך מפורסם, זה ג'יימס בראון, זמר הסול האגדי, אחד מהמוזיקאים המשפיעים ביותר בהיסטוריה. חשבנו שהוא מת מהתקפת לב בשנת 2006, אבל תחקיר ענק של רשת CNN טוען אחרת, וכנראה, כך על פי עדויות חדשות, שבראון נרצח, ודווקא על ידי מקורביו. זה הרבה יותר ממסקרן שאני נחשוני שלום. נכון, זה מאוד מאוד מסקרן שלום. שלום. אז כמו שאומר בעצם הכתב שחקר את המקרה הזה במשך שנתיים, ראיין למעלה מ-140 אנשים, חקר באמת כל מיני סוגים של ראיות, איך הוא אומר, הכל מתחיל בזה שיש את הסיפור האמיתי, אבל כמו שלמדתי לאחרונה, שום דבר בסיפור חייו של ג'יימס בראון, הוא אי אפשר להסתמך על הסיפור האמיתי, וזאת גם נקודת ההתחלה שלנו. בוא נראה את המנהל שלו מכריז על מותו של בראון ונתחיל להטיל את הספקות שם. יאללה. He sat down on the bed and he laid back on the foot of the bed and he sighed very very quietly and very gently three times. Then he closed his eyes and he was dead. וככה כולנו חשבנו, ואז יום אחד כתב CNN מקבל טלפון. כן. מאיזו אישה שעובדת בקרקס, שהיא גם זמרת, והיא אומרת לו, תשמע, יש לי מידע די ימין שג'יימס בראון הוא לא מת במוות טבעי, הוא נרצח, יש לי כל מיני עדויות, יש לי כל מיני דברים, בוא תפגוש אותי.
והוא אכן עושה זאת, ונפתחת שם איזושהי תיבת פנדורה שנגררת לעוד המון המון עדויות ודברים שהיא בעצמה אפילו לא ידעה. אנחנו מגלים שהיא הגיעה אליו לעבוד איתו, היא כתבה איתו שירים, עשתה איתו כל מיני שיתופי פעולה כאלה ואחרים. בהמשך היא גם מספרת שהוא אנס אותה באיזשהו שלב. Mm-hmm. היא כן הגישה תלונה, זה מעולם לא הגיע למשפט. היא גם יוצרת קשר עם אשתו, העלילה מסתבכת. והנה עדות שלה מתוך התחקיר הזה על כמה ההתעסקות איתו, עם חייו, עם האנשים שסובבים אותו ועוד נגיע אליהם, כמה זה הרס את חייה. It was very difficult to try to put on a facade that I was this happy girl and that everything was great in front of everybody that I knew and loved. And nobody except for maybe two or three people knew that deep inside I was crumbling and I was going down a deep dark hole. And friends of mine that knew me knew something was wrong. Nobody knew exactly what it was, except for those that were in on what had happened. It destroyed my career. I was blackballed in the music business. התחקיר הזה מביא 11 או 12 אנשים שאומרים צריך לעשות נתיחת גופה, צריך לפתוח את התיק, הוא נרצח. למה? מה העדויות? מה המניע? מה הסיפור? אז באיזשהו שלב אנחנו מתגלות בין אחת העדויות האלה, שעדות של הרופא שבעצם חתם על תעודת הפטירה שלו, שטיפל בו, והוא אומר, אני כשאני בדקתי אותו לפני באמת אותו יום שבו הוא מת, הוא היה במצב גופני טוב, הוא החלים מאותה המחלה שהוא סבל ממנה, הוא הלך לקראת שחרור בכלל, הוא עמד להיכנס לאולפן הקלטות. אני לא הבנתי איך הבן אדם שאני בדקתי ונראה במצב כל כך טוב, יום למחרת חוטף כזאת תפנית משוגעת ומת. ויש מתגלות עוד ועוד עדויות ועוד ועוד כל מיני דברים שמוצאים אותם ומגלים שככל הנראה הוא קיבל איזשהו אוברדוז שממנו בסופו של דבר הוא מת, מישהו רצח אותו. מה לכאורה המניע? אז סביב ג'יימס בראון, וגם אמרת את זה בפתיח שלך, היו לו חיים לא כל כך רגילים, הבן אדם היה מאוד אלים, היה מכור לסמים, היה לו איזו חיבה מאוד גדולה לנשק, וסביבו הייתה מערכת משומנת היטב של עורכי דין ומנהלים ואנשים שבאמת עשו ממנו ים כסף. ובאיזשהו שלב הוא רוצה קצת לחתוך מהם. הוא רוצה להפסיק את הקשר איתם, הוא רוצה לעבור לניו יורק, הוא רוצה להפסיק לחיות את אותו אורח חיים שהוא חי, וכנראה, זה לכאורה כמובן הכל, אותם אנשים חוששים שהפרה החולבת כבר לא תחלוף, כבר לא תייצר כסף, ובעצם הזרקור, האצבע המאשימה, מופנית כלפי אותם אנשים. יש לנו קטע של ג'יימס בראון, נכון? באיזה קטע ברעיון. אחרי... ברעיון. אחרי שאשתו הראשונה מתה, שגם היא אולי נרצחה, אין לנו זמן להיכנס לזה, אבל רואים מתייחס... אולי כמה הוא מנותק מהמציאות, איך נאמר? מסומם, פשוט כך. ג'יימס בראון. Now, James, this isn't the first time you and your wife have had a problem. Are the two of you going to be able to work this out? Let's talk about some music. You want to talk about music and you don't want to talk about what happened? No, it's all over. Well, let's talk about your tour. When are you leaving? We're leaving tomorrow. And where are you going? Rio de Janeiro and Sao Paulo, Brazil. Now, your fans will have read all about this, James. Aren't you concerned about that? No, the guys, the Karamuchis. No, Dagestan. I'm concerned because there's nothing wrong. And what are you going to say to your fans when they ask you some questions about it? I'm going to say, I feel good. Papa's got a brand new bag. It's a man's world. ג'יימס בראון לא מחובר. תראי, השאלה היא אחרי הסיפור הזה, האם היום יש ג'יימס בראונים שאנחנו מעדיפים להגיד, אוקיי, באנו לשמוע את המוזיקה ונניח לזה, כמו שהיה עד היום עם ג'יימס בראון, שאז כאילו כנראה כולם ידעו ולא עשו כלום, או שמשהו כן מתרפא בחברה שלנו? תראה, הוא לא היחידי. הרי אנחנו נמצאים פה גם אתה וגם אני באולפן הזה, ויוצא לנו שבוע אחר שבוע לדבר על ג'יימס בראון, על מייקל ג'קסון, על אר קלי, עוד מעט יהיה גם איזשהו סרט יפה. כולם היו, כולם היו. אבל הנה, ופה נקודה שמחברת אותנו. כולם היו, והמידע, כמו שאנחנו יודעים, אולי היה ידוע בכל מיני חוגים מסוימים, והיו את האנשים שבחרו להתעלם ולהגיד, אנחנו אוהבים את הזמר, אנחנו נתעלם מהסיפורים הפחות נעימים. היום זה אחרת? אני חושבת שהיום מתחילים לראות שינוי, כי הדור שצומח עכשיו, שצורך את אותם תחקירים, את אותם תוכניות true crime, זה לא דור שיעשה אידיאליזציה לזמר שהוא לא כל כך קשור אליו. הדור של, נגיד, בני ה-20 פלוס היום, אין להם איזשהו קשר רגשי לאבי הסול והבן אדם שהמציא... נכון, כי זה לא הדור שלהם, אבל על כוכב הדור הזה, קריסטיאנו רונלדו, אולי לא במוזיקה, בכדורגל, יודעים שהוא... יש נגדו אישומים באונס,
וזה לא פוגע בו בינתיים. בינתיים לא, אבל אני חושבת ששעון החול של רונלדו כבר התהפך, ואנחנו עוד נראה את המשמעות של הדבר הזה, ולא סתם אנחנו רואים עוד ועוד סרטונים כאלה שיוצאים. CNN בתחקיר מדהים. מדהים. ג'יימס פאונד, אולי לא, רק מת אל הנרצח שני נחשוני, תודה. תודה. זהו עם הסיפור הזה, אנחנו מסיימים. העולם היום מחכה לכם בכל זמן שתרצו בערוץ של כאן חדשות ביוטיוב. באתר וביישומון של כאן, אנחנו נהיה כאן שוב ביום ראשון, כרגיל, ב6:15 בדיוק. סיימנו, עכשיו מעבירים את הלפיד אליכם, ליאת רגב ומוטי גלעד. ערב טוב, חברים.